בקטע. יאללה. אני? נכון. בכל רגע פורענות לא עולה והכל חם ברשת, הכל מתפוצץ ובעוד התחת אחרי הטובה יושבים כל הלילה אתה ואני שבת עולמי עד הסחן הקרקור וגלית לסבור רוח שורק לאוזניים מאז שיצאת החושך תרוקת והאור שלך מאיר עדיין זר זה סיפור הופעות מקומי אתה יודע שאותו שיר הולך וחוזר באופן אחר בשולחן השבת יושבים כל הלילה אתה ואני שבת עולמי עד הסחן הקרקור הגלית מסתובב שורק לאוזניים מאז שיצאת הרבה השתנה זה עולם אלקטרוני קצת קשה לדבר במילים כמו שלך אף אחד לא אומר אחרי עפר האוויר ניסים זה בסך שלבת עולמי בבסן הקרקור הגלית מסתובב שורק ובאופן אחר אחרי עפר להבין שבת עולמי בבסן הקרקור
בקטע השקט, מייקל, אני